שלום וברכה, מסכת כתובות דף ממח, אנחנו מתחילים בשורה השישית מלמעלה. תעני שנה רב יוסף, על הפסוק שממנו לומדים את חיובי הבעל לאשתו, אם אחרת ייקח לו שאירה כסותה ועונתה לא יגרע, שהמילה שאירה זו קירוב בשר, שלא ינהג בה מנהג פרסיים, שמשמשים מיתותיהם בלבושיהן, והדבר מסייל אל רבונה, דאמר רבונה, שאדם האומר, אי אפשי, אני לא רוצה, אלא לקיים את יחסי האישות כאשר אני בבגדי והיא בבגדה, אז הדין שיוציא ונותן כתובה. ציטוט מהמשנה, רבי יהודה אומר, אפילו אני שבישראל לא יפחות בלוויה של אשתו משני חלילים ומקוננת. מקשה הגמרא, מכלל דתנא קמא סבר, הני שהדברים שמנה רבי יהודה לא, שהבעל לא חייב את המינימום הזה בלוויה של אשתו? איך היא דמי, באיזה מציאות מדובר? אי דאורך, אם זה הרגילות של בנות משפחתה שכך עושים בהלוויות שלהן, אז מה הייתה מדקנא קמא דאמר לו, שהרי אין מי שאומר שהאישה יורדת ממה שנהוג היה במשפחתה. והיא דלאו אורך, ואם זה לא היה דרך בנות משפחתה של האישה לזכור בהלוויה שני חלילים ומקוננת, אז מה הייתה מדרבי יהודה שחייב את הדבר? עונה הגמרא, לא צריכה, לא דיברה המשנה אלא במקרה כגון דאורכי דידי ולאו אורכי דידה, שלבנות משפחתו של הבעל היו עושים כן בהלוויות שלהם, ולבנות המשפחה של האישה לא היו עושים כך בהלוויות שלהן. תנא קמא סבר, כי אמרינן, מה שאנחנו אומרים שהאישה עולה עמו ואינה יורדת עמו, שכאשר אישה מתחתנת היא רק משפרת את המעמד שלה, שהגמרא במקום אחר לומדת מזה שהתורה אמרה בעולת בעל במקום לומר אשת איש, שמזה לומדים שהאישה יכולה לשפר את מעמדה ולעלות למעמדו של הבעל, אבל לא להרע את מעמדה שהיא לא יורדת למעמדו של הבעל. אבל הני מילי, הדבר הזה של שיפור מעמד האישה זה רק מחיים. כאשר האישה נמצאת בחיים, מביא רשי דוגמה לדבר, כגון שהבעל אומר לה להעניק את בנה, כמו שעושות בנות משפחתה, אבל האישה אומרת שהיא שיפרה את מעמדה, ולכן היא רוצה שלא להעניק את בנה, כדרך בנות משפחתו של הבעל. אבל אומרת הנקמה, שדין שיפור מעמד האישה לאחר מיטה לא נוהג, ולכן הוא לא צריך לדאוג לה לקבורה כדרך משפחתו, שנהגו קבורה מפוארת, אלא כדרך משפחתה שנהגו קבורה פשוטה. רבי יהודה לעומת זאת סבר שהכלל שאנחנו אומרים עולה עמו ואינה יורדת עמו, דהיינו שיפור מעמד האישה, הוא נוהג אפילו לאחר מיטה, ולכן הוא צריך לדאוג לה לקבורה מפוארת כמו שהיה נהוג במשפחתו. ולעניין פסיקת הלכה, אמר רב חיסדא אמר מר עוקבא, הלכה כרבי יהודה. ואגב כך מביאה הגמרא עוד מאמר בשם ואמר רב חיסדא אמר מר עוקבא, מי שנשתתה בית דין יורדים לנכסיו, וזנים ומפרנסים את אשתו ובניו ובנותיו ודבר אחר. הוא מסביר רש"י שהם זנים אותם מזונות והם מפרנסים אותם לבוש וחסות, ואת המשמעות של דבר אחר הגמרא תסביר בהמשך. ושואל על כך, אמר לו רבינו לרב אשי, מה ישנה, מה שונה הדין של מי שנשתתה מהדתניה ממה ששנינו בברייתא לגבי מי שהלך למדינת הים ואשתו תובעת מזונות? במקרה כזה בית דין יורדים לנכסיו וזנין ומפרנסים את אשתו, אבל לא בנה ובנותה ולא דבר אחר. ומדוע שונה הדין בין מי שהלך למדינת הים ולא נמצא פה פיזית לבין מי שנשתתה שנמצא פה פיזית בלבד? אמר לי, עונה לו רב אשי, ולא שני לך בין יוצא לדעת ליוצא שלא לדעת? האם לא ברור לך ההבדל בין מי שהלך למדינת הים והוא יוצא לדעת לבין מי שנשתתה שהוא נחשב כאדם שיצא בלי להתכונן לכך? הוא מסביר רשי, אדם שיוצא מן המקום לדעת היה בידו לצוות על מזונות בנה ובנותה ואשתו, ובזה שהוא לא ציווה הרגילה דעתו שאינו רוצה לזונן, ולכן אשתו שהוא מחויב לזון אותה לפי תנאי הכתובה השתעבדו לכך נכסיו, מה שאין כן בנה ובנותיו שהוא לא חייב במזונותיהן לא השתעבדו לכך נכסיו. אבל מי שנשתתה שהוא יצא מן העולם שלא לדעת, זאת אומרת שהוא לא יכל להתכונן לכך, במקרה כזה עומדים בדין את דעתו ואומרים שמסתום מניחה לו שיזונו את בניו ובנותיו משלו. ממשיכה הגמרא ושואלת, מהי הכוונה של דבר אחר שהזכירה הברייתא והזכיר מרוקווה? עונה על כך הגמרא שתי תשובות. תשובה ראשונה, רב חיסדא אמר זה תכשיט, תשובה שנייה, רב יוסף אמר צדקה. הוא מסביר רש"י, תכשיט זה בסמים של אבקת רוחל שאנשים מתקשטות בהם, בלשון של היום בוסם, וצדקה הכוונה לעשות צדקה מנכסיו. הוא מדייק את הגמרא על דברי הברייתא. מאן דאמר שדבר אחר זה תכשיט, שאמרה הברייתא שבעל שהלך למדינת הים לא נותנים דבר אחר לאשתו, אז כל שכן שצדקה לא יעשו מנכסיו. לעומת זאת, מאן דאמר שדבר אחר זה צדקה, שאמרה הברייתא שמי שהלך למדינת הים בית הדין לא יעשו צדקה מנכסיו, אבל תכשיט לתת לאישה יאבינן לה, נותנים לה, והסיבה דלא ניחא ליה דתינבל, שאף על פי שלא ציווה הבעל בלכתו לתת לתכשיט מנכסיו, עומדין בית הדין את דעתו של הבעל,
ואומרים שלא נוח לו שאשתו תהיה מנובלת. עד לכאן גרסת רשי על הדברים כאשר היא מתייחסת לברייתא. הוא מביא רשי גרסה נוספת שהדברים לא מתייחסים לברייתא אלא לדברי מר עוקבא, שאמר מי שנשתתה בדין יורדים לנכסה וזנים וכו', ונותנים גם דבר אחר. ולפי זה גרסת הגמרא היא הפוכה, שמנדה אמר שדבר אחר שנותנים זה צדקה, אז כל שכן שנותנים תכשיט, ומנדה אמר שדבר אחר זה תכשיט אבל צדקה לא נותנים. כאשר הסברה בדברים נשארת אותו דבר, שבית הדין עומדים את דעתו של השוטה, שלא ניחא לי שאשתו תהיה בלי תכשיט ותהיה מנובלת. וממשיכה הגמרא, אמר רב חייא בר אבין, אמר רב הונא, מי שהלך למדינת הים ומתה אשתו, בית דין יורדים לנכסה וקוברים אותה לפי כבודו. מקשה על כך הגמרא, לפי כבודו ולא לפי כבודה? והרי ודאי שהאישה לא יורדת מהמעמד שהיה לה בבית משפחתה. שאפילו לשיטת מי שאומר שהאישה משפרת את מעמדה למעמד הבעל זה רק בחייה ולא לאחר מיטתה, גם הוא מסכים שהיא לא יורדת מהמעמד שהיה לה אצל משפחתה. מתרצת הגמרא, אימה, תאמר שהנוסחה צריכה להיות אף לפי כבודו. ולפי הנוסח הזה, הקמא שמלן, בא רב הונא להשמיע לנו שהאישה עולה אמו ואינה יורדת אמו ואפילו לאחר מיטה. וזה תואם לפסק ההלכה שאמר מר עוקבא שההלכה כרבי יהודה. ועוד בענייני קבורת האישה, אמר רב מתנה, האומר, אם מתה לא תקברו מנכסיו, שומעים לו. הוא מסביר רש"י שמדובר על אדם שאומר בשעת מיטתו שלא לממן את קבורת אלמנתו מנכסיו, שכיוון שהוא מת בחייה והיא גובה את כתובתה, אז הוא לא חייב יותר לקוברה. כפי שאומרת המשנה בדף צדיקי, יורשיה של האלמנה שהם יורשי כתובתה, הם אלו שחייבים בקבורתה. מקשה על כך הגמרא, מה ישנה כי אמר? במשנה הדין, כשהוא אומר את זה בצורה מפורשת, בגלל דנפלי נכסי קמי עטמי, שנכסיו נופלים לפני היתומים שהם לא יורשי האלמנה ולכן הם לא מחויבים בקבורתה? אבל אם זה ההסבר, גם כי לא אמר את זה בפורה מפורשת, נמי, גם יהיה הדין שהם לא צריכים לממן את קבורתה, שהרי נכסי קמי עטמי רמו, שהרי נכסיו נופני לפניהם לירושה, ופשוט שאין חובת קבורתה עליהם. אלא אומרת הגמרא, שכך צריך לגרוס את דברי רב מתנה. אדם האומר בשעת מיטתו על עצמו, אם מת הוא, לא תקברו הוא מנכסיו, שהוא רוצה לחסוך את הוצאות הקבורה מן היתומים, והוא אומר להם לממן את הקבורה מן הצדקה. אז במקרה כזה הדין שאין שומעין לו, ולמרות שמצווה לקיים את דברי המת, היורשים צריכים לממן את הקבורה, שהרי לאו כל המנו, אין לו את היכולת לצוות דבר שיעשיר את בניו ויפיל עצמו לציבור. ואומרת המשנה, לעולם היא ברשות האב, ואם מדובר על בת ישראל מאורסה לכהן, אז היא אינה אוכלת בתרומה, והאב זכאי בה ככל הזכויות שיש לאב בביתו, עד נקודת הזמן שתיכנס, הפכנו דף לרשות הבעל לנישואין. כלומר, מסבירה שהיא שהיא תיכנס לחופה לשם נישואין, שאז היא תהיה מסורה לרשות הבעל. ומפרט את המשנה, מסר האב לשלוחי הבעל, הרי היא ברשות הבעל, ואם הלך האב עם שלוחי הבעל, או שהלכו שלוחי האב עם שלוחי הבעל, אז במצב כזה הרי היא ברשות האב. ואם מסרו שלוחי האב לשלוחי הבעל, אז במצב כזה הרי היא ברשות הבעל. ועל הלשון שנקטה המשנה לעולם היא ברשות האב, שואלת הגמרא, מה היא באה המשנה לחדש כשהיא נקטה את המילה לעולם? עונה הגמרא שהמשנה באה לאפוקי ממשנה ראשונה. דהיינו, מנוסח ראשוני של משנה, דתנן, שכך אומרת המשנה בדף נון זין. הגיע הזמן ולא נישאו, אוכלות משלו ואוכלות בתרומה. שבזמנם נהגו, מי שטבע הבעל את ארוסתו להכין עצמה לנישואים, היו נותנים לבתולה 12 חודש להתכונן ולאלמנה 30 יום. ובמקרה שהגיע הזמן והם לא ניסו, כגון שעיכב החתן או שקרה לו אונס, הדין שהבעל חייב במזונות האישה, ואם זה בת ישראל שמאורסת לכהן, היא אפילו יכולה לאכול בתרומה. כמה שמלן, באה המשנה שלנו ומשמיעה, שלעולם נשארת הבת ברשות אביה, עד הנישואים בפועל, כך שאם מדובר על בת ישראל שמאורסת לכהן, היא לא יכולה לאכול בתרומה. ומאיר תוספות, שאפילו שהמשנה בדף נון זין אומרת במפורש, זו משנה ראשונה, אבל בית דין שלאחריהם אמרו את הדין שאין האישה אוכלת בתרומה עד שתיכנס לחופה, בכל זאת המשנה שלנו משתמשת בלשון של לעולם, שכן דרך התנאים להשמיענו בצורה מקוצרת, דבר שמשנה אחרת מפרשת. ציטוט מהמשנה, מסר אב לשלוחי הבעל, הרי ברשות הבעל וכו'. ומביאה עכשיו הגמרא מחלוקת, במה מועילה מסירת הקלה לשלוחי הבעל? אמר רב, מסירתה של הקלה לשלוחי הבעל מועילה לכל חוץ מתרומה. שהמסירה לשליחים זה נחשב כחופה, והיא נחשבת כנשואה לכל דבר. שהבעל יורש אותה ומחויב להתעמלה וזכאי במעשה ידיה, ולכל דבר הנוהג בין איש לאשתו. למעט אכילת תרומה, כאשר מדובר על בת ישראל מאורסת לכהן, כי רב סובר שייתכן ויש סימפון, שזה מום נסתר, וכאשר הבעל יגלה את זה,
הוא יבטל את הקידושין ויאמר שזה מקח טעות. והחשש הזה קיים גם כאשר הקלה נמסרה לשליחי הבעל, והיא תהיה מותרת בתרומה רק לאחר החופה. ורב אסי לעומת זאת אמר שמסירת הקלה לשלוחי הבעל מועילה אף לתרומה, כי רב אסי סובר שהסיבה שחכמים אמרו שהרוסה לא תאכל בתרומה זה מפני שהם חששו שמא ימזגו לכוס בבית אביה והיא תשקה מכוס התרומה לאחיה ולאחיותיה. אבל עכשיו שמסרו אותה לשלוחי הבעל, אין אחיה ואחיותיה אצלה, ולכן היא מותרת בתרומה באופן מיידי. הייתי ומקשה רב הונה לרב אסי ואמר לה, ויש אומרים שאת הקושייה יקשה חייה ברב לרב אסי. שאיך אתה רב אסי אומר שהמסירה לשלוחי הבעל מועילה אף לתרומה? והרי המשנה אמרה לעולם היא ברשות האב עד שתיכנס לחופה. והרי הגמרא הסבירה שהסיבה שהמשנה נקטה לשון לעולם זה משום שהיא עדיין אסורה באכילת תרומה כל זמן שהיא לא נכנסה לחופה. שומע את השאלה הזאת רב, אמר לו רב לתלמידו ולבנו שהיו מצויים לפניו, וכבר אמרנו שאחד מהם הוא זה ששאל את השאלה, לאו אמינא לכו, האם לא אמרתי לכם לא תיזלו בתר איפכה? מסביר רש"י, לא תשיבו, לא תקשו בבית המדרש ממשנה שניתן להסביר אותה לשני צדדים, שהרי יוכל המתרץ לתרץ לפי המשמעות השנייה של דברי המשנה. שהרי יכול רב אסי לשינוי הילכו להסביר לכם את דברי המשנה, שמה שאמרה המשנה מסירתה לשלוחי הבעל היא בעצם התכוונה זוהי כניסתה לחופה, וממילא אין בעיה שמסירתה לשלוחי הבעל תועיל אף לאכילת תרומה. ומביא הגמרא דעה שלישית, ושמואל אמר שמסירתה לשלוחי הבעל מועילה לירושתה. מסביר רש"י שאם מתה הקלה בדרך הבעל יורש את הנדוניה שלה, שכיוון שמסרה האב לשלוחי הבעל הוא כבר מחל והתכוון להקנות לבעל את הנדוניה, שהרי מאותו רגע כבר יש קירוב נישואין בין המשפחות. אבל לעניין אכילת תרומה ולהפרת נדריה שלא בשותפות עם הבעל ולזכות בדברים שהיא מצאה, לדברים הללו לא מועילה המסירה שהבעל יזכה בהם, כי אם כאשר היא תיכנס לחופה. דעה רביעית, ריש לקיש אמר שמסירתה לשלוחי הבעל מועילה לכתובתה. הוא מברר את הגמרא, כתובתה מהי, מה בדיוק הכוונה? אם הכוונה דעי מתה שבמקרה שהכלה מתה ירית לה שהבעל יורש אותה, אז אם כך היינו דשמואל. שהרי שמואל אמר שמסירת הקלה לשלוחי הבעל מועיל לכך שהבעל יורש את הנדוניה שפסק לאב. עונה על כך אמר אבינה שכוונת ריש לקיש לומר שלאחר מסירתה לשלוחי הבעל כתובתה מאחר תהיה מנה, שאם בעלה ימות לפני שהיא תיכנס לחופה היא כבר נחשבת אלמנה מן הנישואין, וכאשר היא תתחתן כתובתה מהבעל השני תהיה מנה. מביא הגמרא עוד דעה שתואמת לדעתו של רב אסי, רבי יוחנן ורבי חנינה דאמרת רוויו, ששניהם אמרו מסירתה לשלוחי הבעל מועילה לכל אף לתרומה. מקשה על כך הגמרא מאיתי וקושיה ממקור תנאי, שאומרת התוספתא, הלך האב עם שלוחי הבעל, או שהלכו שלוחי האב עם שלוחי הבעל, או שהייתה לחצר בדרך ונכנסה עמו ללין, דהיינו שהיא נכנסה עם בעלה ללון כשאר לינה בדרך באלמה ולא לשם נישואין, בכל המקרים האלה אף על פי שכתובתה בבית בעלה כבר, במידה והיא מתה, אביה יורשה. אבל אם מסר האב לשלוחי הבעל, או שמסרו שלוחי האב לשלוחי הבעל, או שהייתה לו חצר בדרך ונכנסה עמו לשום נישואי, אז במקרה כזה, אף על פי שכתובתה בבית אביה עדיין, אם היא מתה, בעלה יורשה. ומסייג את התוספתא במה דברים אמורים שמסירתה לשלוחים נחשבת כנישואי, רק לעניין לירושתה. דהיינו שרק ליורשה, לחוד, מסירתה לשלוחים נחשבת נישואין. אבל לתרומה, אם מדובר על בת ישראל שניסית לכהן, אין אישה אוכלת בתרומה עד שתיכנס לחופה בפועל. ואם כך, טיובתא דכולהו טיובתא. יש פה קושייה חזקה על כל הדעות שחלקו על שמואל, שאמרו שהיא יכולה לאכול בתרומה. ומעיר תוספות שלמרות שלשון טיובתא דכולהו, שיש קושייה על כל הדעות, כוללת בתוכה גם את דעתו של שמואל, אין הכוונה לכל הדעות, אלא רק לאותם דעות שאמרו שהמסירה של הקלה לשלוחי הבעל מועילה אף לתרומה. וכך דרכה של הגמרא גם במקומות אחרים, לומר שיש קושייה חזקה על כל השיטות, אפילו שהקושייה היא לא על כולם. וממשיכה הגמרא לדון בדברי התוספתא, הגוף הקשיא, יש לכאורה סתירה בתוך דברי התוספתא עצמם, שמצד אחד אמרת שאם היא נכנסה עמו ללין, שהקלה נכנסה עם בעלה ללון כשאר לינה בדרך באלמה ולא לשם נישואין, אז אם היא מתה, האב יורש אותה. ומדייק את הגמרא תאמה שזה לא נחשב לינת נישואין דללין, בגלל שהם פירשו שהם נכנסו ללון. הסתמה לשם נישואין, אבל אם נכנסו ושעתיים או סתם, אנחנו אומרים שזה נחשב נישואין, וזוהי כניסת חופתה אף על פי שלא נבלה. ומצד שני, אם הסיפה, נדייק ממה שכתוב בסוף התוספתא, נכנסה עמו לשם נישואין, שהם כבר הולכים לישון ביחד כזוג נשוי, אז אם היא מתה, הבעל יורש אותה. הסתמה ללין. אבל מזה נדייק שאם נכנסה ושעתיים או סתם,
אז זה לא נחשב נישואין. ויוצא שיש לנו סתירה בין הדיוק ברישה לדיוק בסיפה. מתרץ, אמר רבה שהיא סתמי סתמי קטני. גם ברישה וגם בסיפה של התוספתא, מדובר שהם נכנסו ללון בכוונה סתמית. ומה שכתוב בתוספתא נכנסה עמו ללון, לא מדובר שפרשה ללון אני נכנסת ולא לשם נישואין. ומה שכתוב נכנסה עמו לנישואין, אין הכוונה שהיא פרשה לנישואין אני נכנסת. אלא בשני המקרים היא נכנסה בסתם. בלי הצהרת כוונות. והתנא של התוספתא אומר שסתם כניסה ללון בחצר דידה ששייכת לכלה זה כניסה ללין ולא לנשואים, וסתם כניסה ללון כאשר החצר דידי שייכת לבעל זה כבר נחשב כניסה לנשואים. וממשיכה הגמרא, תנא שנינו בברייתא, מסר האב לשלוחי הבעל וזינתה, הרי זו בחנק כדין אישה נשואה ולא בסקילה כדין ארוסה. ושואלת הגמרא, מנען אמילה, מה המקור לדין הזה? עונה על כך, אמר רבי עמי בר חמה, אמר קרא, שהרי כתוב בפסוק, נקרא בפנים, והוציאו את הנערה על פתח בית אביה, וסקלו אנשי עירה באבנים ומתה, כי עשתה נבלה בישראל לזנות בית אביה, וביירת הערה מקרבך. ומזה שהדגיש הפסוק לזנות בית אביה, לומדים למעט פרט לשמסר האב לשלוחי הבעל. מקשה על כך הגמרא ואימה, אולי נאמר, פרט שנכנסה לחופה ולא נבלה. ואחר כך הזינתה. הוא מסביר רשי שהרי דייכה היא מעטתה נערה שנכנסה לחופה ולא נבלה, שאם היא זינתה היא חייבת חנק ולא סקילה. כי היינו יכולים לחשוב מזה שהתורה נקטה את הביטוי נערה בתולה לגבי סקילה, שגם הנערה הזאת בכלל סקילה, שהרי היא עדיין בתולה. מה שאין כן, לגבי נערה שמסרה אב לשלוחי הבעל ואף לחופה היא לא נכנסה, אולי אותה לא מיית הכתוב ודינה יהיה סקילה, שזה עדיין נחשב בית אביה. עונה על כך, אמר רבה, אמר לי עמי, שלא ניתן להסביר שהמילים בית אביה באות למעט נערה שנכנסה לחופה ולא נבלה. כחופה בלא בעילה, בהדיה כתיבה היא כתבה מפורש שדין נערה כזאת הוא לא בסקילה. ולכן בהכרח המילים בית אביה באות למעט נערה שמסר אב לשלוחי הבעל וזינתה. שאת הפסוק, כי יהיה נערה ותולה מאורסה לאיש ומצאה איש בעיר ושכב עמה, דורשים באופן הבא, נערה ולא בוגרת, בתולה ולא בעולה, מאורסה ולא נשואה. ומה הכוונה מאורסה ולא נשואה? אילה, אם האם תאמר שמדובר על נשואה ממש, דהיינו אישה שנכנסה לחופה ונבעלה, שאין בדין סקילה? אבל היינו בתולה ולא בעולה. הרי זה כבר כלול בתוך המיעוט של בתולה ולא בעולה. אלא לאו, בהכרח צריך להסביר שהמיעוט של מאורסה ולא נשואה מתייחס לנערה שנכנסה לחופה ולא נבעלה, שאם היא זינתה דינה לא בסקילה אלא בחנק, ולכן מהמילים לזנות בית אביה לומדים, למעט נערה שמסר אב לשלוחי הבעל, וזינתה הרי זו בחנק. עד לכאן דף ממחת.